יופי, שוויץ, לא? לא, אני אומר לך גם הניקוז. רונן, קיבלתי את ההמלצה שלך, אתה מעביר את זה הלאה, אבל אני מבין שאתה נפגש גם עם משטרת ישראל שם, מנוריה. רות, קיבלתי, הנחל כרגע עולה על גדותיו וממשיך לטפס. הספיקות פה מטורפות, גם הגישה לבית זית, הגישה האחורית וגם הנחל. רות, אני הבנתי, אבל נפגשת כבר עם